תמיד דף מם, פרק חמישי. אומרת המשנה יוצא דופן. ולד שלא נולד כרגיל, אלא יצא על ידי, רש"י אומר, על ידי סם נפתחו מעיה, והוציאו את העובר לחוץ ונתרפת. אין יושבים עליו ימי תומה, זה לא נחשב לידה. וימי טהרה, גם אין לו ימי טהרה. רבי עקיבא איגר פה מפנה לתוספות למעלה בדף למד וו, שתוספות שם מביא את הריבו שמקשה, לפי הדעה ששני מעיינות הם. הרי המעיין הוא מעיין טהור. אז למה באמת לא נטהר ולא ניתן לה ימי טהרה? תוספות שם אומרים, תירוץ ראשון, שאין לו חנם, יהיה ימי תואר, אבל נפקימין אם היא תראה ביום השביעי ללידתה. תירוץ שני תוספות אומר, אף אגב דשני מעיינות הם, יש לטמא אדם דמין המקור קאתי, אף על פי שזה מעיין אחר, אלא דווקא במקום שהתורה מתארתו, וכאן, כיוון שזה לא נחשב לידה, התורה לא תיארה את המעיין הזה. ואין חייבין עליו קורבן, כי זה לא לידה. רב שמעון אומר, הרי זה כילוד. ויש ימי טומאה וימי טהרה וקורבן. כל הנשים מטמאות בבית החיצון. לעניין נידה, אישה שיוצא לדם מהרחם אל הבית החיצון, אף על פי שלא יצא החוצה מהגוף שלה, היא כבר טמאה. שנאמר, דם יהיה זובה בבשרה, שהוא בתוך הבשר. אבל הזב ובעל קרי אינן מתמות, אינן מתמין עד שתצא תומתן לחוץ. היה אוכל בתרומה והרגיש נזדע זהו עבריו, זאת אומרת נערכה שכבת זרע מגופו. אוחז באמה ובולע את התרומה. הוא מתמין בכלשהו, אפילו כעין החרדל, ובפחות מכן. אומרת הגמרא, אומר רב מאני בר פתי, שמע איתה מה יהודי רבונון, שיוצא דופן זה לא נחשב לידה. אמר קרוא אישה כי תזריע וילדה זכר עד שתלד במקום שהיא מזרעת. ורב שמעון, היא בא ללמד, דאפילו לא ילדה אלא כאין שהזריע, אפילו שהוולד נימוק. ורב שמעון לשיטתו שסובר שכאשר הוולד נימוק, אין לו שם מת לטמא באוהל. אין כן וולד. אף על פי כן, זה נחשב לידה. אמו טמאה לידה. ורב שמעון מה הייתה מהם? איפה הוא יודע שיוצא דופן זה כן ולד? או אמר איש לא כישו מכות תלד. המילה הזאת מיותרת לרבות יוצא דופן. ורבונו נהי, מבוא אליי, לרבות טומטום ואנדרוגינוס. דסל קלט חמינה, זכר ונקבה קטי. דווקא זכר ודאי נקבה ודאית ולא טומטום ואנדרוגינוס. קומה שמלון שגם הם בכלל. ורב שמעון, נפקי לי מדיטוני בר לבוי, דיטוני בר לוואי, לבן, לבן מכל מקום, לבת, לבת מכל מקום, אפילו טומטום ואנדרוגינוס. ורבונו נהי מבוא אלי לחייב על כל בן ובן, ולחייב על כל בת ובת קורבן בפני עצמו. ורב שמעון, נפקי לי מדיטוני תנק עמיד לרב שישס. אחד הביא ברייתא לפני רב שישס. כתוב, זאת תורת היולדת. תורת משמע ריבוי. מלמד שמביאה קורבן אחד על ולדות הרבה. יכול תביא על לידה ועל זיווה כאחת. קורבן אחד. אז גמרא בכלל מתפלט על אהב ואמין. אלא מעתה יולדת דאכלה דם. גם תחשוב שהיא תביא קורבן אחד. או ויולדת דאכלה חלב. גם באחד קורבן תסגלה. אלא קושיה הייתה כזאת, יכול תביא הלידה שלפני מלות, היינו, והלידה שאחר מלות כאחת. אישה שילדה נקבה, ובתוך ה-80 יום התעברה עוד פעם, ואחרי שנגמרו ה-80 יום היא הפילה. אז היא הפילה ולד גמור. הייתי חושב שגם על הלידה הראשונה וגם השנייה, תביא קורבן אחד. תלמוד לומר זאת, זאת זה מיעוט. היינו קורבן אחד לבלד אחד. זאת אומרת, לפני מלות מביאים על כולם קורבן אחד, אבל אחרי שהיא כבר התחייבה בקורבן, ואחר כך ילדה מביאה עוד קורבן. ורבונו,
אף אגב דכתיב זאת, יצריך לבן או לבת. למה? סרק דעת חמין הענמי לבטרי בורי. אז מביאים שני קורבנות שונים. אבל בחדי בורה כגון, למשל, יהודה וחזקיה בני רב חייה, שהגמרא אמרה בדף חוף זין, ששניהם התעברו בעיבור אחד, והוא נולד לתחילת שביעי, והוא נולד לסוף תשיעי, היו ביניהם שלושה חודשים. אמר בחד קורבן תסגלו, קומה שמלון פסוק נוסף, שכיוון שהשני נולד אחרי 40 יום של הראשון, היא חייבת בעוד קורבן מנפרד. אומר רבי יוחנן, מודה רב שמעון בקודשים שאינו קדוש. למרות שרב שמעון אמר, שלגבי תומת לידה יוצא דופן עכשיו לעד, בקודשים הוא לא קדוש דוש הסגוף. אלא הוא יהיה כמו כל אחד כזה, שקדם מומו את הקדשו. שהוא יוצא לחולים, לגזז ולייבד. מה איתמה? גמר לידה לידה מבכור. בקודשים כתוב שור הכסף עז כי יוולד, ובבכור כתוב אשר יוולד. מה הטעם פטר רחם? אף כאן דווקא פטר רחם. שתמרה וליגמה לידה לידה מאדם. מה הטעם יוצא דופן? גם נחשב לידה, אף כאן יוצא דופן נחשב לידה. עונה הגמרה מסתבר מבכור אבל אלמן אף שכן אמו מאמו. בבכור כתוב שבעת ימים יהיה עם אמו, וגם בקודשים כתוב והיה שבעת ימים תחת אמו. שאת אמרה, עד הרבה, מאדם אבל אלמל אף שכן פשוט מפשוט, ולא דווקא בכור. אלא מבכור אבל אלמל אף שכן אם, בשניהם כתוב אם. בהמת קודשים. שניהם זה בהמה של קודשים. פיגול נוי סבתו משייך בשניהם, גם בבכור וגם בקודשים. משייך כמאדם. אז יש פה חמישה דברים. שאת אמרה, עד הרבה, מאוד אמרה אבל אלמל אף שכן פשוט, ולא דווקא בכור. זכר. זה לא דווקא בזכר, מה שאין כמכור הוא דווקא בזכר. קדוש. הם לא קדוש, צריכים להקדיש אותם, הם לא קדושים מאליהם כמו בכור. במתונה. שניהם לא מתנות כהונה. אף על פי כן אומרת אמרה אנך, שדומים לבכור נפישה. אומר רב חייא בר הלל רבונה משמי דרובי, תנא דמסייע ליה לרבי יוחנן. שאמר שרב שמעון מודה בקודשים. כתוב ככה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה כאן מתייחס להלכה שאנחנו יודעים, שכל הפסולים שכבר עלו על המזבח לא ירדו. בא רבי יהודה ודורש חוץ משלושה פסולים. זאת תורת העולה, היא העולה. יש לנו כאן הרי אלו ג' מיעוטים. זאת, היא והעולה. רק הכשרה העולה. מה הממתים משלושת המיעוטים האלה? פרט לנשחתה בלילה, ושנשפך דמה, ולא נזרק בכלל, ושיצא דמה חוץ לקלעים. שלושת המקרים האלה, אם עלתה, תרד. רב שמעון חולק, רב שמעון אומר, עולה, אין לי עולה כשרה. מנהי לרבות שנשחתה בלילה, ושנשפך דמה, ושיצא דמה חוץ לקלעים. והלן, שהדם לן, עבר עליו לילה. והיוצא, הבשר של האוילו שיצא, והכניס את זה בחזרה. והתומה, והנותר, ושנשחט על מנת לאכול אותו חוץ לזמנוי, או וחוץ למכוי מפיגול, ושקיבלו פסולים אסדומוי, או וזורקו אסדומוי, והניתנים למעלה, בחצי העליון של המזבח, למשל, דם בהמת חטוס, שניתנם למטה, והניתנים למטה, למשל אוילו שניתנם למעלה, וניתנים בחוץ, שניתנם בפנים, וניתנים בפנים, למשל, פר אלם דובר שציבור ופר כהן משיח שניתנם בחוץ, והפסח והחטא ששחוטן שלא יהיו לשמון שהם פסולים, מניין שאם הוא העלה את הבשר שלהם, כיוון שעלה לא ירד. תלמוד לומר, זאת תורת העולה, ריבת תורה אחת לכל העולים, שאם עלו לא ירדו. יכול שאני מרבה גם כן את הרובע והנרבה, שיצא עליהם, ש... בעל הבית מודה שהם רבו או נרבעו והם פסולים לקורבן. והמוקצה שאיחל אותו לתקרובת ולזורה. והעיבד שהשתחווה לו והתנן והמחיר, מחיר כלב. והקיליים וטריפו ויוצא דופן. תלמוד לומר זאת. שאלו אם עלו, ירדו. ומה ראית לרבות את אלו הראשונים ולהוציא את אלו האחרונים? עונה הגמרה. אחר שריבה כתוב ומי את אמרת, מרבה אני את אלו שהיה פסולם בקודש. אחרי שהם כבר נכנסו לעזרה, הוא מוציא אני את אלו שלא היה פסולם בקודש, שהם גם אם עלו ירדו. עד כאן הברייתא.
קטונה מיאס יוצא דופן. דלא, שאיינו שאם עלה, ירד. מה אילה וצא דופן? דקוצ'ים. ראיה מפורשת לרבי יוחנן שרב שמעון מודה שיוצא דופן פסול. אומר אבון לברייל רב נתן, לא יוצא דופן דבחור. שאת אמרה בחור? מפטר רחם נפקה. אז ברור שהוא חולי. אם הוא חולי, למה צריך פסוק שאם עלה ירד? אלא מהי דקוצ'ים? גם כן זה מאימו, מאימו אימו נפקה. שמשם למדנו מבחור, שאם הוא יצא דרך דופן, הוא לא קדוש. היי מי, זה לא קושיה. היא אמרת בשלמה דקוצ'ים, היינו זה צריך את ריקוי. חד לבהמת חולין דהולין דרך דופן והקדשה. וחד לבהמת קוצ'ים דהולין דרך דופן. את המשפט הבא רש"י מוחק, שזה לא רלוונטי. וכוסו ועבוד על קוצ'ים מאבי אוסן הם קדושים. גם אם ממאימם הם קדושים, קושקה שצריך פסוק. אלא, היא אמר דבחור, מפתר רחם נפקה, לא צריכים שני פסוקים. וכנה ממסתברי, שמה? שכל הפסולים שאנחנו מדברים כאן, מדובר בבהמות של קוצ'ים. מדקטוני הרובע והנרבה והמוקצה והנאבד. אנה מאוכן נפקה? מאוסם נפקה. מן הבהמה להוציא הרובה והנרבה שאפשר להגניש אותם. מן הבקר להוציא את הנאבד, מן הצון להוציא את המוקצה ומן הצון להוציא את הנוגח. אז כבר יש פסוקים שאפשר להגניש אותם והם חולים. ותו, קיליים לאוכן נפקה, מעטם נפקה, שור או כסף או עז, שור פרט לקיליים או עז פרט לנדמה. נדמה זה שהוא נולד כבש ואבא ואמא שלו עז. אלא, הצליחו תרי קרוי אחד לבהמת חולים. היינו שהם לא יכולים בכלל להיות קדושים. וחד, לבהמת קוצ'ים שילדו כאיזה ולד. למשל, אם הוא עבד אותו בעודו במאי אמו. אז צריכים פסוק, שאם עלה ירד. אוכנם לעניין יוצא דופן, אני צריך תרי קרוי. אז יש בהחלט ראיה לרבי יוחנן. עד כאן, דף מ'.